אני מתכבדת להזמין את רקטור האוניברסיטה, פרופסור אמנון אלבק. ערב טוב לכולם. האמת היא שאני מזדהה עם כל מה שהנשיא אמר, ותכננתי להגיד דברים ברוח דומה, אבל השבוע שקרו שני דברים שלי אישית מאוד מאוד מציקים, השאירו אותי נטול מילים. האירוע הראשון הוא, זה לא סוד שאני חתמתי על עצומה ש... תומכת ברפורמה, מי שקרא את העצומה מבין שהיא כמעט הייתי אומר פרווה, קוראת להידברות. אבל תגובות שקיבלתי, קיבלתי הרבה תגובות חיוביות, אבל היו תגובות שאמרו, עצם החתימה הזאת תזיק לאוניברסיטת בר אילן. כלומר, הדעה האישית שלי, שלא קשורה לאקדמיה, תזיק לבר אילן. אירוע שני, דיברתי אתמול עם איש סגל מעולם הסטם, נגיד, שלכאורה נקי מדעות, עם פוליטיקות והכל מדויק. הוא התקשר להתלבט עם פרופסור חבר, אם גם לחתום על העצומה או לא. והמסקנה הסופית שלו הייתה שהוא לא יחתום על העצומה, כי הוא מפחד. הוא מפחד שזה יפגע בעתידו האקדמי. ואני שואל את עצמנו, איפה האקדמיה נמצאת? האם גם המחקרים שלנו, האם גם המאמרים שלנו, שואלים קודם מה יאמרו ואחרי זה איפה האמת? או שיש גבול ושם זה בסדר וכאן לא? ושני המקרים האלה שהזכרתי, פשוט השאירו אותי ללא מילים. תודה.